היה לנו מקרה באלנבי שבו תוקף הגיע ושדד קשישה, זרק אותה על הרצפה, גנב לה סכום כסף לא מבוטל שהיא משכה קודם לכן מכספומט ונמלט מהמקום. בבדיקת מצלמות הצלחנו לאתר מה הלבוש שלו, כיצד הוא נראה, שלחנו את זה לניידות, הם סרקו את כל הגזרה ולא ויתרו והצליחו להביא אותו עם סכום הכסף. בשבילנו זה סיפור הצלחה. קוראים לי גיא, אני שוטר במחוז תל אביב. בשנה וחצי האחרונות אני מפקד של מכלול חדש במרכז השליטה, קוראים לו מכלול תצפיתנים. למעשה זאת יחידה של תצפיתנים שצופים במצלמות רחוב בזמן אמת, ואנחנו למעשה העיניים של השוטרים. יש לזה ערך מאוד מאוד גבוה להיות הגב של השוטרים, גם במאבק בפשיעה, גם באירועים של סדר ציבורי. במרתון תל אביב האחרון היינו שותפים לשימוש ברחפנים אוטונומיים בפעם הראשונה באירוע מבצעי בינלאומי. רחפנים שהם אוטונומיים, שהם נשלטים מרחוק על ידי לפטופים בחדר פיקוד של המשטרה, ובכך בעצם יצרנו לנו פלטפורמה חדשה נוספת מעבר למצלמות רחוב, ויכלנו לזהות חריגים. אחד השימושים במצלמות הוא בנושא של יוזמה. תוך כדי סריקות של חוף הים, פעילות שאנחנו עושים באופן קבוע, זיהינו חשוד שמסתכל לצדדים. לפתע ראינו אותו יורד לקריאה ומתחיל לסחול עד שהוא גונב חפצים מאזרחים שלא הבחינו בעניין. התצפיתנים שלנו הכווינו שוטרים שהיו במקום על אזרחי ועצרו אותו. גם את זה, תוציא. של מי אלה? זה שלי, זה עכשיו הייתה. 100 שקל קנית את זה? אתה כרגע עצור בגין חשד לגניבת טלפון? אין משקל גבוה יותר מראיה של וידאו בזמן אמת שמוגש לבית המשפט ומסייע מאוד לכתב אישום. זה דבר שאין לו תחליף, ובעיניי זה דבר מאוד מיוחד שככה מלווה אותי בכל יום עבודה.